שאלה לי אליכם. מה עושים כשאתה עובד כל כך הרבה שעות מול מחשב ואתה פשוט גמור ואין לך כוח כבר לכלום כי אתה יושב שעות על גבי שעות? אז מה עושים? הולכים להתאמן! אז כמובן שאני אלך להתאמן עכשיו, השעה עכשיו 11 בלילה, מאמין שאני אסיים את כל העריכות ואז ב-12 בלילה אני אלך להתאמן. אז אנחנו נתעדכן, חברים יקרים שלי, תזכרו שאין שעה מושלמת לאימון. יש פשוט לעשות אימון, בין אם בא לנו, לא בא לנו, פשוט לקחת את עצמנו, להרים את עצמנו, למרות שאנחנו עובדים קשה והכל, למצוא את הזמן להתאמן. כי כמו שאני תמיד אומר, אם זה מספיק חשוב לנו, אנחנו נמצא דרך, ואם לא, אנחנו פשוט נמצא תירוץ. מה קורה, חברים? כאן לידור דיין. שנייה, אני אשים את התיק. אין לי כוח אפילו לשים את התיק. כמו שאתם רואים, השעה פה 12:45 בלילה, לא בצהריים, בלילה. ותראו, יש פה אנשים. 1:00 בלילה ואנשים באים לחדר כושר. למה? כי זה חשוב להם. כי הם מבינים בדיוק כמוני כמה זה חשוב לעשות איזשהו משהו שמזיז אותנו. בין אם היום שלנו היה קשה וקטסטרופה ועבר עלינו מלא דברים, אנחנו תמיד יכולים למצוא את הזמן לעשות איזשהו משהו. אני אגיד לכם, בתקופה האחרונה אני עובד המון על המחשב. כמו שאתם רואים, כל הסרטונים שאני מוציא, בין אם זה ביוטיוב, בפייסבוק, זה הכל 10 דקות של סרטון, לוקח לי משהו כמו 10-12 שעות של עריכה. עכשיו, אני לא אומר את זה בשביל להגיד שאני עובד קשה. אני פשוט רוצה להראות לכם כסוג של דוגמה, אם תרצו, שאנחנו תמיד יכולים למצוא זמן מתאים לעשות כושר. ואם אתם מפתחים את ההרגל הזה להפוך את הכושר, בין אם זה בחדר כושר, בבית, לחלק מהחיים שלכם, ואתם לא מספרים לעצמכם כל הזמן שאין לכם את הזמן, כי בסדר, אני מבין, לכולנו אין את הזמן, אבל אם אנחנו יכולים למצוא את הזמן, גם אם זה 2-3 בשבוע, אז תתחילו משם, אתם תפתחו מומנטום, וההרגל הזה יהפוך למשהו ממכם, שאתם פשוט עשו את זה על אוטומט, אתם לא תחשבו על זה כבר, זה פשוט יהיה חלק ממכם. אז לצורך העניין, אני, אם פעם שהייתי ילד בן 14-15, היה לי קשה לדחוף את עצמי בהתחלה לחדר כושר, והיום אני בן 26 עוד מעט, אז היום אני לא חושב על זה, גם אם זה 12 בלילה ואני מרגיש אולי קצת עייף, אני אומר לא, לידור, היום אתה צריך להתאמן. אתה הולך ואתה מתאמן, אתה לא מנהל יותר מדי מסע ומתן עם הראש שלך, אתה פשוט הולך ועושה. עוד דבר שרציתי לדבר איתכם ככה על הדברים שאתם לא ממש רוצים לשמוע, שזה עניין של מוסר עבודה, עבודה קשה. אתם, רובכם, כל הילדים בני 15-16 שמסתכלים נגיד על הסרטונים שלי, ואם זה כשאתם בשירותים או שאחרי שחזרתם מבית ספר, זכרו, ההורים שלכם, עם כמה שהם אוהבים אתכם, הם לא יגרמו לכל החלומות שלכם להיות מציאות. הם יגנו עליכם הרבה, אבל אם אתם רוצים באמת לקחת את החיים שלכם לרמה אחרת, אתם חייבים באמת להתחיל לדחוף את עצמכם. ולדחוף את עצמכם זה אומר לעשות את הדברים שאתם מפחדים לעשות, זה להעיז, זה לא לפחד, זה לגרום למוח שלכם באמת להבין מה אתם באמת מסוגלים, בלי להיות עבד למוח שלכם. כי אני הייתי עבד למוח שלי המון המון שנים, ורק אפילו לעשות סרטונים כמו שאני עושה עכשיו, לקח לי המון המון זמן וכישורים לפתח, כל הזמן הייתי חושב מה יגידו. וברגע שאתם יוצאים מהבועה של עצמכם וחושבים רק על עצמכם, אלא איך אתם יכולים להיות טובים יותר, כי בסופו של יום העולם לא יזכור אתכם מכמות הרכבים שהיו לכם או כמות הכסף שעשיתם. אנשים יזכרו אתכם לפי כמות ההשפעה שהייתה לכם על אנשים אחרים, בין אם זה על הסובבים אתכם, משפחה שלכם, מדינה או מה שהחזון שלכם. וכמה שהחזון הוא יותר גדול, תדעו שיש לזה השלכות. יהיו רגעים שאתם פשוט לא תרצו להמשיך ותרגישו שאתם מדברים לקירות ושאתם מרגישים לבד ובודדים אבל זה חלק מזה, זה חלק מהתהליך, זה חלק מהגדילה שלכם. ואם אתם לא תנסו כל הזמן להימנע מהקושי, כי הקושי הוא חלק מהחיים, הוא חלק מאוד גדול מהחיים,
ממה שאני רואה, שכמה שיותר קשה לנו להשיג את הדברים וכמה שיותר קשה לנו בחיים, אז אלו שבאמת מנצלים את זה, אין, השריר שלהם נהיה כל כך חזק שבאמת הם משיגים כל דבר שהם רוצים. ונכון שזה לא קל, ורוב הדברים שאני עושה, אף אחד הרי לא יודע מה קורה מאחורי הקלעים, איך אני מרגיש באותו יום. זה לא מעניין. מעניין אם אתה best of the best, אם אתה פרופשיונל, אם אתה מקצועי במה שאתה עושה, אז אתה לא נותן למצב הרוח או לדברים שקורים לך בחיים, למנוע ממך לעשות את מה שאתה צריך. כי אני חייבתי לעצמי, חייבתי לכם, שאמרתי, לא משנה, אם אני טס לארצות הברית, לא טס, לא משנה מה יקרה לי בדרך. בין אם המצב הכלכלי שלי יהיה חרה, אני אמצא את הדרך לייצר תכנים, אני אמצא את הדרך להמשיך לעשות ולייצר. ושום דבר לא יכול לעצור אותי. גם לא מצב כלכלי, גם אם אני במינוס, או חסר לי כסף, או שאין לי כסף אפילו לשלם לשכר דירה. אבל כל הדברים האלה לא יכולים לעצור אותי, כי אני מחויב, אני מחויב לי, אני מחויב לכם, ואני אמשיך לייצר. וזה משמעות של משמעת עצמית. וכל עוד אתם דורשים יותר מעצמכם, ומפתחים מוסר עבודה יותר גדול מכל אחד אחר, בין אם זה בחדר כושר, בין אם זה מחוץ לחדר כושר, אז אתם תתחילו לייצר את מה שאתם רוצים. ותזכרו שאף אחד לא יביא לכם את מה שאתם רוצים. ורוב החיים שלי אני תמיד הייתי מחכה שמישהו יבוא וסוג של יציל אותי או יעזור לי. לא צריך עזרה של אף אחד. אני אדון לעצמי, אני אעזור לעצמי. אני אפתח את הברנד שנקרא לידור דיין, ואני אהפוך את זה לאחד הדברים הכי הכי גדולים בעולם, לא רק בארץ. ובגלל זה אני כל הזמן ממשיך לייצר תכנים, כי אני לא חושב על מה יהיה, אני פשוט חי את הרגע, וכל יום שעובר אני פשוט מנסה כמה שיותר לייצר עוד ועוד תכנים כדי להיות טוב יותר. אני לא מצפה להיות מושלם. רובנו, כשאנחנו מתחילים משהו, אנחנו מצפים שהכל יהיה מושלם. אז פאק מושלמות, פשוט תנסו כל הזמן להתקדם. תזכרו שאתם אף פעם לא תהיו מושלמים. אם תראו את הסרטונים שלי מההתחלה, ממש לא קרוב למצוינות או מושלמות. אז ככל שאתם עושים משהו יותר פעמים, עם מספיק רגש בתוך זה, אז אתם פשוט עושים את זה בלי לחשוב על זה, גם עם הסרטונים. פעם היה לי קשה נגיד לעשות סרטונים ביוטיוב על בסיס יומי או שבועי, והיום אני פשוט עושה את זה כי אני מרגיש מחויב, ואני רואה את המומנטום שזה יוצר, והגדילה שזה יוצר, והכמות אנשים שאני יותר משפיע עליהם, אז זה יוצר בי עוד יותר כוח להמשיך ולא לוותר לעצמי, וגם בתקופות שקשה לי, אז אני פשוט נזכר בכם, נזכר בלמה אני עושה את זה, הסיבות שלי שהן מספיק חזקות, ופשוט אני עושה את זה. ותזכרו שאם אתם יודעים להפעיל את הטריגרים הנכונים בראש שלכם, בקופסה הזאת, אז אתם תוכלו גם ממצב שאתם רדומים, פתאום להיות מלאים בכוח. כי כמו שאמרתי באחד הסרטונים שלי, האיכות חיים שלנו נמדדת לפי רמת האנרגיה שלנו. והנה עכשיו אחד פאקינג בלילה, ואני מדבר כולי כאילו עכשיו 10 בבוקר אחרי איזה שוט של קפה. למה? כי אני אנרגטי לחיים, אני רוצה עוד. ואני לא אוותר, ועכשיו אחרי הסרטון הזה אני אלך הביתה ואני אמשיך לערוך גם את הסרטונים שלי. למה? כי זה חשוב לי, וכל עוד משהו מספיק חשוב לכם אתם לא תמצאו את התירוץ. כל עוד יש לכם מניע בחיים ואתם לא רק מעבירים כל יום ביומו, אז אתם באמת תתחילו לייצר איכות חיים שהיא מעבר לנורמה. אל תחכו לסוף שבוע בשביל להגיד איזה כיף שהגיע סוף שבוע ושביזות יום א', כי זה סתם בולשיט. כל יום הוא מתנה, כל יום הוא מתנה. ברגע שאתם מאפשרים לעצמכם להסתכל על כל יום כאפשרות להיות טובים יותר, ובאמת להתחיל לייצר את כל מה שהיה בגדר חלום למציאות. עד כאן לסרטון הזה חברים, שיהיה שבוע טוב לכולם, אני אוהב אתכם מאוד. תמשיכו לשתף את הסרטונים שלי, תמשיכו באמת להתעדכן, ותודה רבה באמת על כל התמיכה שלכם. חשוב לי שתדעו שאני רואה את כל תגובות, אני משתדל באמת לענות לכל אחד ואחד ביוטיוב או בפייסבוק, תלוי איפה אתם רושמים לי. וכמו שאמרתי, בואו נמשיך לגדול ביחד, כי זה לא one man show, זה כולנו רוצים לגדול, כולנו רוצים להתפתח. והכי חשוב, אל תשכחו לחייך, שיהיה שבוע טוב ומבורך, אוהב אתכם.